ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני אדוני, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. איתה במדרש רבה, אמר רב שמואל ברבי יוסף, הלב ששמח בגדולת אחיו ילבש אורים ותומים, שנאמר והיו על לב אהרון. ומה שאתה סבור שהוא מצר, לא כן, אלא שמח, שנאמר ורעך ושמח בליבו. מה זכה אהרון הכהן? בזכות הלב שלו ששמח, הלביש אותו הקדוש ברוך הוא אורים ותומים. ומשה שסבר שהוא מצר, דהיינו שיכאב לו שאחיו הקטן מקבל את התפקיד במקומו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לא כן, אלא הוא שמח ומעיד עליו ברעך ושמח בליבו. מי יודע מה יש בליבו של האדם? הקדוש ברוך הוא, והוא מעיד עליו ברעך ושמח בליבו. אז בגלל זה מידה כנגד מידה, שמו על ליבו את החושן והאפוד. הרי ידוע הכלל של תשלום מידה כנגד מידה, גם בשכר וגם בעונש. וזהו כלל בהנהגה האלוהית עם הבריות. וגם ההיגיון שבו התקבל אפילו באומות העולם. ואפילו פרעה הרשע. כשהתנבא למשיען של ישראל שסופו ללכות במים, לפיכך גזר אותו יום כל הבן הילוד היאורה תשליחוהו. ועוד דוגמאות רבות הן לשכר והן לעונש. ובגלל זה גם אחר כך הקדוש ברוך הוא הטביע אותם במים, מידה כנגד מידה. ויש להתבונן כאן מהו המידה כנגד מידה. בשכר ורעך ושמח בליבו הוא זכה לחושן ואפוד. מה הקשר? לדידן, כשרואים הצלחתו של חבר, שהוא מתעלה בתורה ויראת שמיים, אנו שמחים. אבל מצד שני, לב יודע מרת נפשו כמה השמחה הזו מהולה בקנאה. וכך כתב הרמח"ל במסילת ישרים פרק י"א. כללו של דבר, הכבוד הוא הדוחק את לב האדם יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם. הכבוד הוא הדוחק את לב האדם יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם. בלולי זה כבר היה האדם מתרצה לאכול מה שיוכל, ללבוש מה שיחסה ערוותו, ולשכון בבית שתסתירהו מן הפגעים. והייתה פרנסתו קלה, ולא היה צריך להתייגע לעשיר כלל. אלא שלבלתי רואות עצמו שפל ופחות מרעב, מכניס עצמו בעובי הקורה הזאת, ואין קץ לכל עמלו, ואי אפשר לו להיות עבד נאמן לקונו, כל זמן שהוא חס על כבוד עצמו. אומר המסילת ישרים כך, הכבוד הוא הדוחק, אין דבר שדוחק את ליבו של האדם, אפילו יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם שהוא משתוקק להן, הכבוד זה המפמפם שלא נותן לו מנוחה, הם רק נוגעים לו בכבוד, או אם הוא מרגיש חסר לו טיפה כבוד, זה הדוחק הכי גדול שמסבך את הבן אדם כל ימי חייו. אם היה מוותר על הכבוד, לא חש לכבוד שלו, היה מאושר עלי אדמות. למה? היה מתרצה לאכול מה שנותנים לו. הוא נעלב, אם נותנים לו אוכל בצורה כזאת או בצורה אחרת ולא מסודר ולא ככה ולא זה. הכבוד מרגיז אותו, איך נתנו לו כזה דבר? ככה מגישים, ככה נותנים, ככה עושים, ככה ככה. הלך כל האוכל, עכשיו אין לו טעם לאכול, כלום בעצבים אוכל. זה דבר אחד.
נלבוש, היה לו, ויש מה שמחסה ערוותו. מה אכפת לו אם זה ככה או ככה, וצריך ככה, ופרמה ככה, וזה מודה, קשקושים. היה לו ויש. מה שאפשר עליו, העיקר מכסה את עצמו, או מחמם את גופו, מספיק. לשכון היה שוכן בבית שמספיק שיסתיר אותו מן הפגעים, של מה צריך בית. אבל הוא עושה בית שהשכנים ייכנסו, שהמשפחה תבוא, שהקרובים יבוא, וירו מה הוא עושים. ומה הוא עשה, ומה הוא בנה, ומה פפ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 
גם הפרנסה הייתה יותר קלה, ולא היה צריך להתייגע לעשיר בכלל. למה? היה מסתפק במה שיש. אבל מה יגידו? שאין לו כסף, אין לו כלום. אפשר ללכת לפה, זה אין לי כסף. אז הוא מפחד שיגידו לו, ואין לו כסף. צריך לדאוג שיהיה לו כסף. אם לא, היה מסתדר. מכיר אנשים שאין להם גרוש בכיס, מסתדרים כל הזמן. אפילו כסף לנסיעות אין להם. והם הולכים על בטוח, זה טרמפים ממקום, מקום, אפילו בתוך בני ברק. אבל לא כל אחד יכול לומר כזה. אלא לבלתי ראות עצמו שפל ופחות מרעב, מכניס עצמו בעובי הקורה הזאת, ואין קץ לכל עמלו. אין קץ, הוא לא גומר. מי אפשר לא להיות עבד נאמן לקונו, כל זמן שהוא חס על כבוד עצמו. אז הוא משועבד בגלל הכבוד לעצמו, ודואג כל הזמן שהכבוד של עצמו לא ייפגע, אז הוא משועבד לעבוד, לתרוח, כל הדברים האלה מעסיקים אותו, ואין לו זמן לכבוד קונו. אז זאת אומרת, אדם צריך להבין, אם לא תתעסק בעצמך, יהיה לך פנאי לקדוש ברוך הוא. כשיש לך פנאי לקדוש ברוך הוא, אין יותר מזה בשביל עצמך. כי כל מה שישאר לך בסוף, זה מה שתרחת לכבודו יתברך. מה שאתה תורח לעצמך, יישאר פה, לא יהיה מזה שום תועל, לא תיקח איתך כלום. מה שאתה תורח לאביך שבשמיים, זה בשבילך האמיתי. אבל יצר הרע, נותן לו שידחק אותו הכבוד כל הזמן. תחרות עם החברים בענייני גשמיות. מילא, קנאת סופרים תרבה חוכמה, אז זה טוב, הקנאה היא טובה. כשאדם אומר, מה? אני אמלא כסף על סתום. אין עני אלא בדעת, אין שכל, אין לא יודע כלום, לא מבין בשום דבר. יגיע לעולם העליון, אפילו מגיע לו לכנס גן עדן, מה יבין? לא יבין שום דבר מה מדברים. הוא לא רגיל, אז הוא יסבול. אז צריך להרגיל את עצמו, ולשבת, שעות, ולעשות מצוות, ולתרוע, ושיהיה תפוס כל הזמן במחשבה לעשות למען קונו. כמה מסילת ישרים כיוון מדבריו אלה? אף כי חמדת הממון מושאר נטיות האדם. הם דברים קשים שקשה לעבור עליהם, אך מעל כולם זה הכבוד. על דבר זה נעבדו רבים, ירובעם בן נבט, קורח וכל עדתו, ועוד ועוד הוא מונה שם מסילת ישרים. הרי שזה דבר קשה במיוחד לראות בהצלחת הזולת, ולשמוח באמת בלי להרגיש קנאה, ולרצות להשיג גם הוא את אותו כבוד. קשה שבן אדם לא יקנה וירצה להשיג גם את אותו כבוד. קשה. מזה רואים שמה שמפריע לאדם לשמוח בשמחת הזולת, זה בגלל שאינו רוצה להיות פחות מחברו כלשון המסילת ישרים. סתם ככה, אם בן אדם יבחין להתבונן כשהוא פוגש מישהו, איך הוא סוקר אותו מכף רגל ועד ראש ככה במבט אחד, ומחפש את יתרונו עליו. אחד, אני יותר גבוה ממנו, שתיים, אני לבוש יותר יפה ממנו, שלוש, האף שלי יותר ישר, ארבע, זה ככה, הוא עובר ככה בסריקה, קודם כל רואה מה ההבדלים בינו לבינו. יש לו זקן קטן, זקן גדול, יש לו ככה, יש לו ככה, מסודר, לא מסודר, מה זה? ככה האדם רואה כל דבר. נכנס לבית, אז הוא מסתכל. יש לי ארונות מטבח יותר יפים. יש לי זה ככה. הוא לא חושב כאילו ועושה ניתוח. זה אוטומט. סקירה מיידית. ראה את הכל וזה הוא כבר מרגיש
איזה צד של עילוי. רק אם הוא מגיע לאיזה מקום ששם הכל הרבה יותר משלו, הוא מרגיש ככה קווץ'. אז הוא יחפש מומים עכשיו באיש. בבית הוא לא יכול למצוא מומים, אז הוא יחפש באיש. לא באיש, באשתו, לא באשתו, בילדים. אפילו המעקה שם, אם יש קצת חלודה, אומר אצלי לא חלוד. כן. על נשים לא צריך לדבר, כי אצלהם הקינה עובדת חזק. מזה רואים שמה שמפריע לאדם לשמוע בשמחת הזולת זה בגלל שאינו רוצה להיות פחות מחברו, כלשון המסילת ישרים. כל אחד רוצה להיות בולט ולהיראות לפני כולם, כי גם לא מגיע כבוד ופרסום. זה גם הסיבה שאנשים נדבקים לסלב, לאנשים ידוענים, מפורסמים. למה הם נדבקים? כי הם רוצים להתדבק בתהילה שלהם, אז הם נדבקים אליהם. זה לא משנה אם הבן אדם הזה, סליחה, הוא חשוב באמת או לא חשוב באמת. העיקר, הרבה מסתובבים סביבו, אז נדבקים, מחזיקים לו בגלימה, כמו שאומרים, רוצים להיות קרוב אליו, זהו. או כמו אלה שדואגים תמיד להצטלם מאחורי האנשים. אי אפשר לחיות בלי זה. ואם התורה מעידה על שמחתו של אהרון הכהן, הרי שהתורה מכריזה שאהרון הכהן ויתר על כל בליטה. הוא לא רוצה לבלוט. ויתר על כל פרסום. ויתר על שם טוב וכבוד. אפילו אם היה מקום לחשוב שאולי היה מגיע לו שהוא ינהיג את עם ישראל, הוא יהיה הנביא, הוא ידבר לפרעו בלי לקבל הוראות מהאחיו הקטן. חכמים זכרונם וברכה מביאים שכל התקופה שמשה רבנו היה במדיין, אהרון הוא היה הנביא במצרים. אז מדוע לא מתאים שהוא ימשיך בזה? מדוע דווקא בשותפות? מדוע דווקא מהאחיו הקטן? ומדוע שלא יהיה ברור לכל כלל ישראל שהוא הסמכות העליונה ושכל הדבר הגדול יביאון אליו? על כל זה אהרון ויתר. העדיף להישאר נחבא אל הכלים. לא ידוע, לא בולט. על זה הוא קיבל שכר, חושן ואפוד. עם החושן והאפוד הוא המתנבא. הוא המקבל ישירות את הידיעות ואת ההדרכה מן השמיים. כולם יבואו לשאול אותו. כולם יהיו תלויים באמרי פיו. רק הוא יוכל לפענח את האורים ואת התומים. זהו הפרסום. זהו הכבוד. שאליו זכה כמשקל נגד לבריחה שלו מן הכבוד. זה כנגד זה. אי אפשר לזוז בלי אהרון. זה השם נתן לו בתמורה שהוא ברח מזה. ברח מזה, נתן לו את זה. גם אחיו, משה, ברח מהכבוד. לא רצה מנהיגות, נתנו לו מנהיגות. שבעה ימים, הוא מנסה לדחות, לא רוצה. נתנו לו את המנהיגות. כל הבורח מן הכבוד, כבוד רודף אחריו. עוד אומרים חכמים זכרון המלכה, אילו ידע אהרון שהתורה תכתוב עליו, הנה הוא יוצא לקראתך ברעך ושמח בליבו, היה יוצא בתופים ובמחולות. בספר מדרגת האדם הדבר מוסבר יפה. וכי אהרון היה זקוק להפגין כאן למען אחרים עם תופים ובמחולות? נשם מה הודעה זו מחכמים זכרון הברכה? הוא מסביר בעל מדרגת האדם, הסבא מנוברדו, שאהרון יצא לקראת משה בשמחה אמיתית בלב, ואפילו לא הרגיש שיש כאן מקום כלשהו לקנאה או לצרות עין.
ואילו ידע שהתורה תכתוב עליו את זה, זאת אומרת, אילו ידע שיש כאן מקום לחשוד את עצמו במידה לא טובה ולא זכה, אז היה דווקא יוצא נגד זה בקיצוניות, בטופים ובמחולות, להוכיח שאין בליבו שום טינה. ואין שום חשד על דבר כזה בליבו. ולכן זכה גם הוא שדבר זה התפרסם לעין כל, שהתורה פרסמה את הענבה שלו וטהרת הלב שלו כדי לשמש לנו ללימוד. מפה אנחנו מבינים, תמיד אנחנו שומעים שכתוב שמשה ענב מכל האדם, והוא אמר בשם שניהם, ואנחנו מה? אתה משווה את עצמך לאהרון הכהן, אז מה זה, ענבה שלך? לא, הוא קובע באמת, אהרון הכהן לא פחות ענב ממני. הנה, אנחנו רואים. אם הוא ויתר על כל ההנהגה והכל, והוא האח הגדול והכל, ורחב שמע מליבו, ואין לו קנאה ולא צרות עין, לא שום דבר. זו ענבה גמורה של ואנחנו מה? ביטול גמור, אפילו בפני אחיו הקטן. אז לכן התורה פרסמה את הענבה וטהרת הלב שלו כדי לשמש לנו ללימוד. אבל לא כן אצלנו הדבר. אפשר כל רגע ורגע לשאול כל תלמיד, למה נפלו פניך? למה אין לך חשק ללמוד? מדוע אתה לא מתמסר ללימוד המוסר? ואז מתברר שבתוך ליבו מקננת איזו קנאה מהצלחת חברו, וזה מפריע לו להתקדם. אני עד שאני לומד בקושי מבין, הוא כבר גמר שני דפים. זה מחליש אותי. אני לא יכול. למה הוא זה ככה וככה? למה אלה גומרים את התפילה מהר? אני עוד נמצא בזמירות. למה זה? זה. לא יכול. אני עצבני, אני לא מתפלל. לא יכול. בגלל שכל דאגתו אינה כדי ללמוד או להתעלות, אלא כולו נתון רק בדאגה לכבודו, להגדיל ולפאר את שמו. לכן נפלו פניו, לכן אינו חשק ללמוד. הוא לא רואה שהוא מפיק מהלימוד את הכבוד הראוי לו לפי דעתו. וכיוון שהוא נתון בדאגה לכבודו, לגדל ולפאר את שמו, לכן נפלו פניו. ואז מה קורה? כשהוא רואה שהוא לא מצליח, אז הוא מתחיל להפריע. שגם הם לא ילמדו, שגם הם לא יצליחו. הוא לא יכול לעלות, אז הוא מוריד אחרים. אבל עלינו להביא בחשבון מה שאנחנו אומרים בתפילה, ברוך אלוקנו, שבראנו לכבודו ולא לכבודנו. כל מה שהוא ברא אותנו זה לכבודו, לא לכבודנו. וצריכים ללמוד את זה מהארון הכהן, שהתכלית זה עין טובה על החבר, ועל כולם לשכוח את הכבוד המדומה שמחפשים, שהרי אי אפשר לו להיות עבד נאמן לקונו כל זמן שהוא חס על כבוד עצמו. זהו המפתח שנותן לנו מסילת ישרים כדי להצליח בלימוד, כדי להתעלות, כדי להיות מאושר בחיים הגשמיים ורוחניים. בעל כולם, כדי לזכות למדרגה הגבוהה ביותר, עבד נאמן לקונו. אז זאת אומרת, לא להתעסק בכבוד עצמנו, להתעסק בכבודו יתברך, וכל אחד כפי כוחו יגדיל כבוד שמיים, ממילא זה הכבוד הכי גדול שיכול להיות לו, בהיותו עבד נאמן לשם יתברך. אבל אם הוא יחפש כבוד עצמו, הוא לא ישיג שום דבר. רבי חנניה בן